ועכשיו אני מבקשת להזמין את משנה למנכ"ל משרד הבריאות, פרופסור איתמר גרוטו, בוגר הפקולטה לרפואה, לשאת את דבריו. בבקשה. טוב, ערב טוב לכולם. אני התלבטתי מאוד על מה אני רוצה לדבר כאן, כי יש הרבה מאוד נושאים שמעסיקים אותי בתחום הקנאביס הרפואי, לפחות בשנה האחרונה או בשנתיים שמאז שנכנסתי לתפקיד המשנה למנכ״ל. הכנתי איזושהי מצגת, שהמצגת הזאת למעשה הצגנו אותה, מבוססת על מצגת שהצגתי ל-FDA האמריקאי, שנמצא שבערך רחוק שנות אור מאיתנו, בכל הקשור לרגולציה של קנאביס רפואי, וחשבתי קצת לדבר בעניין הזה, אבל אני חושב שאני אתחיל ככה, אולי נגיע באיזשהו שלב לשקפים מסוימים במצגת, אבל אני רוצה ככה יותר לדבר מהלב. אז מקווה שתכבדו את ההחלטה של הזאת, ומקווה שזה יצא מוצלח ומעניין לא פחות. אני אתחיל קצת לספר על עצמי, יכול להיות שלא מכרי, כמו שסגלית אמרה, והזדמנות זה באמת להודות על הפעילות שלה באופן כללי ועל הקשר איתי ובכלל על ההזדמנות לבוא ולדבר במסגרת המכובדת הזאת. אני סיימתי את הפקולטה לרפואה בגיל 25 כעתודאי לפני 30 שנה בדיוק, ובעצם כבר מימים הראשונים שלי שהתחילו ממנה בשירות צבאי ואחר כך בתפקידים מסוימים בצבא, הגעתי למסקנה שהחלק שמעניין אותי יותר, או שיותר מושך אותי, או שיותר אולי נראה לי יותר חשוב, זה לעסוק בתחום של העשייה הציבורית. כלומר, לא להיות רופא שיושב רק עם מטופלים, אלא להיות במקום של קבלת החלטות שיכולות להשפיע על הציבור, שחשוב מאוד שיהיו שם רופאים. מאז ועד היום אני חושב שלא עבר יום אחד, בטח בשנים שאני נמצא במשרד הבריאות, אבל גם בתפקידים אחרים, שאני לא משתמש בכלים ובידע שרכשתי בזמן לימודי הרפואה. ואני חושב מאוד שזה חשוב מאוד שיהיו רופאים במקומות שבהם מתקבלות ההחלטות. רפואה, כידוע לכם, זה לא רק מקצוע מדעי, זה כמו שההגדרה של רפואה היא the art and science, אז, או the science and art, סליחה, אז יש לנו science ויש לנו art, וזה לא רק מקצוע שבו מסתכלים על המדע, ואני נמצא באיזושהי צומת שאפשר לשלב בצורה טובה את הדברים האלה, טובת העשייה הציבורית. עברתי מספר תפקידים במהלך הדברים, ולמדתי בעוד כמה אוניברסיטאות, חוץ מאשר בתל אביב, אבל בסוף אני חוזר כאן לקום מחצבתי, בעצם 10 שנים שימשתי בתפקיד ראש שירותי בריאות הציבור במשרד הבריאות, ועסקתי בכל התחומים של קשורים לרפואה מונעת והגנה על בריאות הציבור, שבעצם האינטרס היחיד שעמד מול נגד עיניי בעניין הזה זה הגנה על בריאות הציבור, וזה לא פשוט, זה הרבה מלחמה בתוך הממשלה ומחוץ לממשלה ומול התעשייה ועם התעשייה ופיקוח ורגולציה, שאלה הם תחומים שאני מתעסק בהם גם היום. זה אחד הסיבות גם שלא הסכמתי להשתתף בפאנל עצמו, בגלל שמשתתפים אנשים שמייצגים את התעשייה. אני מעדיף לא להימנע ככל שניתן בדברים האלה, כמובן שיש לנו קשר בתקשורת, אבל בצורה כרגולטור. בעצם הנושא של הקנאביס שאני נכנסתי בו ביותר לעומק, שמוניתי תפקיד המשנה למנכ״ל, שהוא מי שממונה על התחום הזה במשרד הבריאות, למעשה הממונה הרפואי העליון שממונה על הנושא הזה, התחלתי להתקל בסתירה. זאת אומרת, צריך לעבור פה איזה סוג של מהפך שאני חושב, יש כאן רופאים בקהל כמו דוקטור ברקת שיף, שהיא בין הראשונות שעברו את זה, אבל יש הרבה רופאים שעדיין לא נמצאים שם במקום הזה. זאת אומרת, אנחנו רגילים ואנחנו מחנכים, ואפילו כאיש שמומחה לבריאות הציבור ואפידמיולוגיה, לימדתי תלמידים לרפואה ומלמד תלמידים לרפואה, אז שהם לומדים סטודנטים לרפואה, מלמדים אותם על מה שאנחנו קוראים לזה evidence-based medicine, זאת אומרת רפואה מבוססת על עובדות. ואנחנו בעצם שום בעולם שאנחנו נמצאים היום, לא רק בתחום הקנאביס, אבל הקנאביס הוא פשוט דוגמה מצוינת לעניין הזה, כי הוא נמצא איתנו כנראה משחר ההיסטוריה פחות או יותר, צריכים לראות איך אנחנו משלבים בצורה נכונה וראויה בין הידע בעובדות המדעיות והמחקר המבוסס מדע, שבו בעצם אנחנו מאשרים תרופות ופיתוח של תרופות ופטנטים שלוקח
בממוצע 10-15 שנה מהרגע שמישהו מפתח אותם במעבדה שלו ועד שאנחנו רואים את זה כתרופה בשוק, לפתאום להסתכל בתפיסת עולם אחרת ולהחליט על טיפול רפואי והתוויות רפואיות בגישה שהיא גישה שהיא אחרת. וזה, זאת אומרת, בשלב ראשון, השלב הראשון זה כמו בכל התמודדות עם הדבר הראשון, אז יש איזה סוג של התנגדות או יכולת להגיד, אוקיי, אני לא, זה לא, לא עומד בתחום שלי, ויש עדיין, דרך אגב, מוסדות, כמו שהזכרתי את ה-FDA, ואפילו אני יכול לתת לכם רמזים בתוך אגף הרוקחות ותחום שמתעסק עם הטכנולוגיות במשרד הבריאות, שאומרים שכדי שקנאביס למשל ייכנס לסל, סל הבריאות, הוא צריך להראות יעילות ובטיחות כמו תרופות אחרות. זאת אומרת, צריך להתחיל לעשות ניסויים קליניים, שכידוע לכם זה המרכיב היקר ביותר אולי בפיתוח של תרופה, וצריך להראות שבאמת זה יעיל ובטוח. והמסלול הזה הוא מסלול שאם אנחנו היינו מחליטים במשרד הבריאות ללכת עליו, אז כנראה שהיו רק מטופלי קנאביס מודדים במדינת ישראל. ולכן, בעצם אנחנו הגבנו עם השוק, ואני חושב שאפשר להגיד את זה ככה בצורה כזאת או אחרת, חלק גדול מהטיפול היום בקנאביס הרפואי בישראל, ואני מניח שכך זה גם יהיה לאט לאט גם בעולם, יהיה מבוסס פחות, או זאת אומרת, התפתחו גם נושאים של evidence based, אני אדבר את זה טיפה בהמשך, אבל גם על חוכמת המונים וידע ואנקדוטלי פה ושם של רופאים כאלה ואחרים שהתנסו ביחד עם מטופלים שלהם. וכשנגיע קצת יותר למה שקורה היום במצב, אז אני אתאר יותר בפרוטרוט העניין הזה. אני אתן באמת קצת בכל זאת קצת על המדע שעומד מאחורי הקנאביס. אני מניח שיש מומחים לכך יותר ממני גם בקהל וגם בהרצאות שהנתנו, אבל בכל זאת אני הייתי רוצה ככה לתת את זה במעוף ציפור למי שלא מצוי בעולם הזה עד סופו, ויכול להיות שיש גם בקהל אנשים כאלה. אז למעשה אנחנו מדברים על צמח הקנאביס, שאולי פה אפשר קצת להראות על השקפים שהכנתי. בעצם זה משהו מאוד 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 ישן וותיק, שבעצם נפוץ היה בכל העולם במשך שנים רבות בשימושים שונים, לא רק רפואיים, כמו שאתם רואים פה גם בתמונות, גם לייצור חבלים, וגם כמובן שמדברים על המרכיב הפעיל, למרכיבים הפעילים, הקנבינואידים שנמצאים בפנים. אנחנו בעצם, עם התפתחות המדע, שגם פה זה בעצם פריצת דרך ישראלית, או שאני אקפוץ לכאן, בעצם מגלים את המרכיבים הראשונים שבעצם שבתוך בתוך הצמח קנאביס, ה-THC וה-CBD, שבעצם הם המרכיבים שאנחנו, אולי יש את הידע הרב ביותר לגביהם לאשר לקנאביס, אבל הם כמובן לא היחידים. ובעצם מראים כל מיני פעולות ואפקטים למיניהם ברמת התא וברמות שונות, שיש להם אפקטים ביולוגיים ופעילות על רצפטורים בגוף שלנו. ועד היום שמדברים על קנאביס, אז מדברים קודם כל על THC ו-CBD. אנחנו יודעים שיש גם תרופות לאחרונה, לא לאחרונה, זאת אומרת, זה לא רק לאחרונה, אבל גם נרשמו תרופות שמבוססות על אותה מרכיב. כפי שידעו לכם, זאת אומרת, תרופות נרשמות על מרכיב אחד, ה-API, זאת אומרת שזה Active Pharmaceutical Ingredient, מולקולה אחת, מקסימום שתי מולקולות שבעצם מייצרים תרופה. אז ישנן תרופות שמבוססות על THC כבר כמה שנים, ולאחרונה גם נרשמה בארצות הברית, וכעת בתהליכי רישום בישראל, ואפילו מתמודדת בסל, תרופה שמבוססת על CBD בלבד כמולקולה, אבל שמופק, CBD שמופק מקנאביס, שבעצם קנאבידיול, והתרופה נקראת אפידיולקס. אז יש באמת איזושהי התפתחות בתחום הזה, אבל אנחנו, כמו שאנחנו רואים, ההתפתחות הזאת היא מאוד איטית, ותיקח את הזמן שלה. זאת אומרת, אנחנו לא נמצאים בעולם של, אנחנו נמצאים בעולם של תרופות שהתהליך שלהם מאוד ארוך. במקביל, אנחנו יודעים שישנם קנאבינואידים רבים אחרים. ישנם עוד שורה של 144 קנאבינואידים לפחות שהם ידועים, ואפשר בעצם להפריד ולזהות ביניהם, כשתפקידם הוודאי והמדויק אינו ידוע עד סופו. ולכן למעשה ישנה כאן שונות שאי אפשר למודד אותה רק ברמות של THC ו-CBD, וישנם מרכיבים ייחודיים. ואני קפוץ רגע שנייה פה ככה הצעד, גם אנחנו דוברים הרבה מאוד על נושא של הייצור וישראל כמדינת סטארט-אפ וכולי.
זה גם איזו אמירה שלי גם למי שפה נמצא בחברות שמטפלות בקנאביס וגם בכלל, שאני חוזר ואומר, אני לא חושב שהיתרון של מדינת ישראל היא ביכולת של לגדל קנאביס יותר טוב או יותר מהר. מה שהיכולת שלנו זה לעשות מופ. זאת אומרת, אני חושב שהמחקר והפיתוח זה הבסיס, ולזהות באמת כמה שיותר ויותר מהר את אותם מרכיבים פעילים אחרים, כל וגם כמובן הפעילים הידועים, ה-CBD וה-THC, אבל גם האחרים, שהם בעצם, יש להם את הפעילות ואת ההשפעה, ונסות לבודד ולזוקק את זה, כדי שאנחנו נדע יותר ויותר על הצמח ועל המרכיבים שלו. אז היום אנחנו קוראים לזה אפקט הפמליה, או כל מיני שמות אינטואז' או דברים כאלה, שבעצם אנחנו יודעים שיש מרכיבים נוספים שמבדילים בין הצמחים השונים, הקווים הגנטיים השונים של הקנאביס, ואלו בעצם שרואים את האפקט. ולכן, באמת שאנחנו מסתכלים על עולם הטיפול, אז אנחנו רואים שיכול להיות שמטופל מסוג אחד, תקבל קנאביס מסוג מסוים, שישפיע עליו לטובה ואחר במחלה אחרת, או אפילו באותה מחלה בהשפעה שונה. אנחנו יודעים שיש כל נושא שרפואה מותאמת אישית, אז פה זה בא לידי ביטוי עוד יותר. לכן, אני חושב, אני יודע גם שזאת אומרת, אנחנו מאשרים במחקרים קליניים, יש לנו בערך מעל 200 מחקרים קליניים שמשרד הבריאות אישר בתחום הקנאביס על מרכיבים שונים. יש גם הרבה הרבה מאוד מחקר שמתבצע בתחום, נקרא לזה התחום שהצמחים, בתחום הבוטני, בעצם לזהות את אותם מרכיבים, לבודד את המרכיבים ולנסות לעבוד ולמצוא מהם המרכיבים שבאמת יכולים לעשות את העבודה, אם זה מתחיל באחברים ובסוף בבני אדם. אז אני חושב שפה זה באמת היכולות שלנו כמדינת ישראל למצוא, ואני יודע שגם חברות חדשות בטח יעסקו בזה, גם חברות קיימות עושות בנושא הזה. אני רוצה עוד מילה אחת ככה בתחום של המחקר, לפני שאני אתאר קצת את התחום הרגולטורי שאנחנו, או את התפיסה הרגולטורית שלנו, אז אני יכול להגיד שיש לנו גם במשרד הבריאות מאגר מידע, שבעצם כולל את כל המטופלים בישראל, כולל, זאת אומרת, איזה התוויות הם קיבלו את זה, ולפחות בשלבים הראשונים על הכמויות, והיום אנחנו יכולים לדעת קצת יותר מפורט על גם הסוגים השונים. אנחנו, הכוונה שלנו בכלל במשרד הבריאות זה להנגיש מאגרי מידע, לא יודע אם שמעתם על פרויקט שנקרא פרויקט תימנע, תשתית מחקר בנתוני עתק או ביג דאטה כמו שכולם, אז אני יש הרבה מאוד מאגרים שנמצאים כבר היום ומאפשרים גישה לחוקרים באופן כללי למאגרי מידע, וגם במאגר הזה אני פועל כרגע יחד עם ועדה משפטית במשרד הבריאות, כדי שגם המידע הזה ינגיש לחוקרים שיוכלו גם לעשות שימוש. זה לא מידע בבעלות של משרד הבריאות, זה מידע שצריך להיות תפיסתי בבעלות הציבור. אז אלה בעצם הדברים ככה בתחום המחקר, ממש מעוף ציפור. שוב, אני עוסק הרבה במחקרים אפידמיולוגיים ופחות בניסויים קליניים, אבל בהחלט אנחנו רואים התפתחות מאוד משמעותית בתחום הזה בישראל וגם בעולם, וכמובן בכנסים שונים. ועכשיו נעבור קצת לקטע אולי שיותר קצת יכול להיות פיקנטי ומעניין, הנושא של הרגולציה. מהי הרגולציה? ואני אתחיל אולי קצת ברגולציה הבינלאומית, ואחר כך נסתכל קצת בעניין הזה. מסתבר שזה אחד התחומים אולי הרגולטורים המשונים ביותר. למה אני מתכוון? אם נסתכל בעצם, קודם כל יש הרגולציה העולמית, בינלאומית, ישנה אמנה בינלאומית שישראל גם חתומה עליה, לנושא של שימוש בסמים מסוכנים. קנאביס על כל מרכיביו מופיע בתוך האמנה הזאת ומוגדר כסם מסוכן. כבר לפני זמן לא רב, בעצם ארגון הבריאות העולמי, וגוף, זה גוף שאני גם חבר בהנהלה שלו, בוועד המנהל של ארגון הבריאות העולמי כנציג ישראל, הגענו להחלטות, והגיע להחלטות בעצם שאחד המרכיבים, מרכיב ה-CBD, הוא מרכיב שצריך להוציא אותו, ובעצם המליץ לסוכנות הבינלאומית שיושבת בווינה, ובנובמבר התקיים דיון בעניין הזה. אבל לפחות מבחינת העולם, התפיסה העולמית היא שבעצם כל השימוש שאנחנו עושים בקנאביס הוא נחשב כסם מסוכן. אז יש לנו קודם כל את הרגולציה העולמית. עכשיו בואו נסתכל דוגמה נוספת, מה שקורה בארצות הברית עם הרגולציה, זה לפני שאנחנו מגיעים למה שהמצב בישראל.
ארצות הברית יש לה רגולציה מאוד מאוד מוזרה. ה-FDA האמריקאי, ושאנחנו היינו שם למשל, מתייחס עדיין לכל המרכיבים של קנאביס כסם מסוכן, הוא לא מרשה להכניס אף מרכיב שלו, זאת אומרת ללא מחקר קליני ולא כצמח הקנאביס לתרופות, או לתוספי תזונה, או להוסיף אותו לכל מיני מוצרי מזון שונים. אז זה ה-FDA, ליחד זאת, אם תלכו בארצות הברית, אז יש מדינות שיש בהן לגליזציה, יש מדינות שתוכלו לקנות מוצרי CBD בכל מקום, להזמין אותם באינטרנט וכו' וכו'. זאת אומרת, יש פה סתירה מאוד גדולה בין מה שקורה מבחינת התפיסה של ה-FDA, ואנחנו זיהינו את הפער הזה, ה-FDA גם התלבט, כי בעצם בארצות הברית עבר הפארם ביל, מי ששמע על הפארם ביל בעצם מאפשר לגדל המפ, המפ זה גם סוג של צמח קנאביס שבעצם מפיק רק CBD, ובעצם מייצרים, מותר לייצר CBD באופן חופשי על ידי החקלאים, אבל ה-FDA לא מרשה למצוא להכניס את זה לשום תרופה או תוסף מזון או משהו כזה, למרות זאת שוב פעם זה נמכר בארצות הברית, אז הרגולציה שוב, כמו שאמרתי, מורכבת, והרגולציה הישראלית בחרה לה איזשהו כיוון שאני חושב שמנסה להתאים את עצמו לצרכים גם של הציבור וגם של השוק, ואולי גם פה יש לנו את הבאים את ההזדמנות בראייה הזאת, שאומר אנחנו ננסה לקדם את הקנאביס לשימוש רפואי, כי זה בעצם השם הנכון, כי זה לא רק שהקנאביס הרפואי שונה מהקנאביס הרגיל, קנאביס לשימוש רפואי, לצורך באמת התחלה של טיפול מבוסס בשלב ראשון, מה שאני יכול להגיד לכם על ניסוי וטעייה. ולאט לאט הידע מצטבר בעצם גם מקהילת הרופאים, גם מקהילת המטופלים וגם ממחקרים שמתפרסים לעת לעת. ההיסטוריה של זה התחילה לפני מספר שנים, שבעצם לא היו כמעט מטופלים, ואז התחילו לאט לאט לבקש רישיונות. המדינה החליטה שעובד במסלול של רישיונות, זאת אומרת, לא משנה את פקודת הסמים מסוכנים, כי זה דבר יותר מסובך שלא תלוי רק במשרד הבריאות, אלא אומרת, אוקיי, למנהל משרד הבריאות לפי פקודת הסמים, מותר לתת רישיון לעיסוק ורישיון לשימוש ורישיון לפעולה, ובעצם על כל בסיס זה נעשה כל הפעולה. זאת אומרת, מי שמגדל קנאביס עושה זאת ברישיון, מי שמייצר במפעל קנאביס עושה זאת ברישיון, מי שחוקר ובודק במעבדה, והכל נעשה תחת רישיון של, של מנכ"ל משרד הבריאות, או מישהו הציל. במקרה זה, זה מדובר על היקר. לכן, למשל, גם באופן פרדוקסלי, היום נפגשתי עם מטופלים, שאלו למה בעצם חתום על המרשמים שלנו רוקח, שזה מנהל היקר, אז פשוט לא שהוא רוקח, אז זה חתום על רישיונות, והוא זה שהוסמך את המנהל במשרד הבריאות לחתום על אותם רישיונות. אז בעצם התחיל תהליך שהתהליך הזה היה מאוד גדל מן השטח, זאת אומרת מגדלים התחילו לגדל קנאביס, ליצור קשר ולמזכור את זה ישירות למטופלים, וזה תהליך שנמשך במשך זמן, ובסופו של דבר החליטה ממשלת ישראל אחרי הרבה מאוד דיונים, שהיא רוצה לנסות ליצור מהלך אחר בעניין הזה, כשהמטרה שלו תהיה לספק בסופו של דבר את הקנאביס במסלול הכי דומה לתרופה. זה מוגדר באחת המטרות של החלטת הממשלה, כלומר באופן כזה שיוצר במפעלים שמובדים בתנאי הבטחת איכות דומים להבטחת איכות של תנועות, מה של תרופות, מה שאנחנו נוהגים לקרוא GMP, Good Manufacturing Practice, ובסופו של יום גם ימחרו בבית מרקחת כמו תרופות. ובמקביל התהליכים האלה, זאת אומרת, התהליך הזה התקדם בצורה, אני חושב שמאוד, לדעתי, מבחינת, אני לא מדבר על משרד הבריאות, אני מדבר על הצד של, ש, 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 שפותח בצורה שאני חושב שרק בישראל אפשר לראות תהליכים כאלה קורים מהר. זאת אומרת, הרבה מאוד מגדלים, מפעלים שהוקמו תוך זמן קצר מאוד של זמן, אם תלכו לסייר במפעל כזה שיודע לייצר, זאת אומרת, שהופך בעצם, שמקבל חומר גלם של קנאביס שבעצם הגיע מהשטח ומפיק בצופו של דבר שמנים או תפרחות או חומר גרוס, או יש גם כמובן אפשרויות לייצר גם חומרים כמו קפסולות ונרות. אתם תראו באמת שבאמת תהליכים בצורה מאוד מהירה, אנחנו רואים מפעלים שממש עומדים, מי שנמצא במקום כזה לא יודע להבדיל במפעל כזה למפעל של תרופות. מבחינת היכולת שלו לייצר חומר שהוא בעצם יש בו הדירות ואיכות מתאימה. מה שקרה בדרך זה שקרו מספר תהליכים. אני יכול לומר קודם כל הדבר הראשון, ואני חושב שהבולט שבהם, זה גידול במספר המטופלים. אם בעבר תהליך קבלת הרישיון היה מסובך ומאוד מורכב,
והיו כל מיני דרישות, למרות שהדרישות האלה לא באופן רשמי ממש שונו, אבל היכולת לקבל רישיון גדלה בצורה משמעותית, ואנחנו מדברים היום על 60 אלף מטופלים, שרק לפני שנה היינו 40 אלף. זאת אומרת, גידול של 50% במספר האנשים שיש להם רישיון לקנאביס רפואי בתוך שנה. אז בוודאי זה נובע מכמה וכמה סיבות, אני לא חושב שרק משרד הבריאות, אבל בהחלט גם התחיל להיכנס למודעות של רופאים שיותר ויותר רושמים את התרופה הזאת לשימוש. אז זה מהצד האחד, גרם לעלייה במספר המטופלים, ובעצם אני יכול להגיד לכם שהיום, לפי שאני מנתח את מצב השוק, למרות שאנחנו בכל הזמן נדברים ונדבר אולי על ייצור וייצור וכו' וכו', אין כרגע מספיק קנאביס בתוך מי שמגדל היום באופן הפנימי כדי לספק את צרכי השוק המקומי, ומזה אתם רואים בעצם טענות שמופנות בין היתר או בעיקר כלפי משרד הבריאות וגם אחרים, אבל הבעיה העיקרית היא שאנחנו כרגע לא עומדים בקצב הייצור של של המפעלים בעצם, לא שאנחנו משרד הבריאות לא עומדים בקצב הייצור, אז זה גורם למחסור מסוים בשוק, וכשאנחנו מתחילים להסתכל על הסוגים השונים ומחלק לקטגוריות, אז המחסור הזה עוד יותר גדל, כי כשאנחנו יודעים שאם זה מוצר אחד שהוא זהה, אז יותר קל, אבל אם מישהו צריך מוצר ספציפי, אז הסיכוי שלו, ככל שהמלאי נמוך יותר, למצוא אותו הולך וקטן. אז בהחלט אני חושב שפה אנחנו בעצם דנים ברמה יומית ומנסים לתת כל מיני פתרונות כדי להגביר את יכולת הייצור. קודם כל אנחנו מאוד היינו רוצים שיכנסו מגדלים חדשים לשוק, וזה קורה בקצב די מהיר ובצפוי בזמן הקרוב, ויש פה גם נציגים של כל מיני חברות שעוסקות בזה, מפעלים חדשים, ויכולת קודם כל יכולת הייצור תגדל, כך שתספק לנו יותר כמות של חומר. אנחנו גם מסתכלים על אפשרויות לעשות הגדלות רגולטוריות במקומות מסוימים כדי לראות קצת לשחרר את הרגולציה ולהעביר יותר אחריות ליצרנים, כמו שאנחנו עושים בהרבה תחומים, כמו בתחום המזון וכמו בתחום התרופות. זה דבר אחד שנעשה. ועוד התאמות רבות נוספות שלא כאן המקום לפרט. אני הייתי רוצה דווקא להסתכל כאן על משהו אחד שעוד מעניין יהיה בהיבט הרפואי, בהיבט העולם המדעי. כמו שאתם בטח שמעתם, אנחנו מכירים לקנאביס, יש מה שנקרא זנים שונים. אם מסתכלים, תפתח כל מי שיפתח אינטרנט ויתחיל לחפש זנים, שנמצא בערך משהו כמו שמות של 400 שמות, 500 שמות, לא יודע, זנים שונים ומשונים, שבעצם זה כל מיני החלאות וכאלה פיתוחים שעשו בעצם מגדלים בכל מיני מקומות, ולאורך השנים שבהם הקנאביס היה לא לגלי בחלק מהמקומות, לגלי במקומות אחרים, ואנשים עדיין פיתחו אותו. יחד עם זאת, אם אנחנו מסתכלים על הקווים הגנטיים, אותם בעצם מסתכלים על הרכב הריצוף, עושים לריצוף גנטי, אז מספר הזנים כבמחאות הוא הולך וקטן, ויש הרבה מאוד שאנחנו יכולים לזהות זן מסוים שבעצם נמצא אצל מגדל א' או במפעל א', מגדל א' שאחר כך מגיע למפעל מסוים, בעצם יש זן שקוראים לו בשם אחר, אבל הוא בעצם תהום זהה לו מבחינת המרכיבים של ה-DNA. ואחת העבודות שאנחנו רוצים לקדם עכשיו, במחקר יחד עם משרד החקלאות, זה בעצם לנסות למפות את הקווים הגנטיים האלה, כדי בעצם לנסות לאפיין ולמצוא איזה מזנים שהם אחים אחד לשני, וזה ייצר גם כן יכולת גמישות יותר טובה בטיפול, ובסוף לקרוא לתרופה בשם יותר מדויק. אני חושב שלפנינו כרגע, לסיום, עומדים ארבעה אתגרים עיקריים. אחד, אמרתי, זה להבטיח את נושא של איכות המוצרים. בתחום הזה אנחנו התקדמנו באמת הרבה מאוד, והיום למעשה כל המיוצרים שמיוצרים בישראל מיוצרים בתנאים חקלאיים, Good Agriculture Practice, בפיקוח של משרד החקלאות, משרד הבריאות וגורמים נוספים. אז זה הצד אחד, להבטיח את האיכות וגם להבטיח את האיכות שמיוצרת בתוך המפעלים ותהליכים שבקרת איכות. עדיין אנחנו יכולים לשמוע פה ושם טענות של מטופלים על כך שבעצם אותם חברות שונות מייצרים להם, זאת אומרת, מוצרים שבעיניהם הם פחות טובים, ובהחלט יכול להיות שיש הבדלים גם שנובעים מזה שבאמת יש מרכיבים של אפקט הפמליה שדיברתי קודם, שקשורים למרכיבים הקנבינואידים האחרים ששונים זה מזה ביכולת הייצור.
התחום השני הוא תחום של למעשה הספקה הרציפה, ודיברתי קודם על היבט המחסור, ובאמת אני חושב שזה ייפטר ברגע שיכנסו יותר ויותר לשוק, ובאמת התהליכים האלה יקרו בתחילת שנה הבאה. עד אז אנחנו נצטרך להתמודד בכל מיני אפשרויות, למשל בין היתר גם אנחנו בוחנים אפשרות של יבוא זמני כדי לאפשר לפתור את המחסור. נושא שלישי זה אותם באמת הקשר בין המטפל למטופל, כל התחום הזה של הרופאים, הרוקחים, שעדיין לא תמיד כולם בשמחה רוצים לרשום קנאביס. אני התקלתי במקרים בעצמי בבתי מרקחת שהגעתי לפני המטופל, אמרו לו אין לנו חומר, שאלתי את הרוקחת האחראית שם למה אמרת שאין לכם חומר, האם באמת זה נכון, כי אני רוצה לדעת, אני משרד הבריאות, אמרה לא יש לי חומר, אבל אני כרגע לא פנויה לעסוק בזה, כי זה לוקח הרבה זמן לטפל במטופל, אז יש לנו גם בעיות מהסוג הזה. ובסוף עניין המחיר, אי אפשר להתעלם מעניין המחיר, אז אני אתן בשלוש שורות עקרוניות. מחיר הקנאביס הרפואי נקבע בהחלטה לא מבוססת על עובדות, אגב, evidence based, בעולם כלכלי, לא מבוססת על עובדות בתקופה שהתחיל למחר בעלות של 370 שקלים, בתחילה 370, עלה 370 למטופל, לא משנה מה הכמות שהוא לוקחת. יש פה, אני מניח שהוא לוקח, סליחה, יש, אני מבין, אני מניח הרבה כלכלנים פה בקהל שיגידו שזה, זאת אומרת, במקרה הטוב זה סבסוד צולב של מי שלוקח כמות קטנה שמסבסד את הכמויות הגדולות, אבל זה גם נותן אינסנטיבים לאנשים לקחת כמויות יותר גדולות, ממילא עדיף שיהיה בבית ולא יצטרך אחר כך ללכת עוד פעם שאולי פתאום זה יחסר. אז, והיום השוק עובד כמנגנון של שוק חופשי, זאת אומרת בבתי המרקחת. אנחנו נמצאים בסוג של ויכוח עם משרד האוצר, אנחנו רוצים להכיל איזה פיקוח, כי לטענתנו החומר דומה לתרופה, ובתרופות יש פיקוח, יש מחיר סף מקסימלי פה, אין לנו מחיר סף, ושיהיה איזה מחיר מקסימלי נוכל יותר טוב להתמודד עם עליית המחירים. אנחנו בוחנים גם את הדרך להכניס לשירותי הבריאות הנוספים, השב"נים, ביטוחים משלימים, וגם אז זה דרך בין היתר גם לקבוע מחיר בעצם, כי תהיה קבע איזשהו מחיר שמתחתיו לא יוכלו להיכנס לביטוח המשלים. ובסוף, באמת, התפיסה שלנו, ואני חושב שבסופו של דבר תתגשם ברגע שמתחילו להגיע יותר ויותר מוצרים לשוק, אז השוק יעשה גם את שלו, גם מבחינת המחיר. זה לא יהפוך להיות יותר מוצר במחסור, וזאת השאיפה שלנו שיקרה בשנה הבאה. אז בנימה אופטימית זאת, אני אסיים. תודה.